תחליט שאתה רוצה לפתור את הבעיה, אתה תשלם עצמך. אתה יכול ללכת לבוא אליי, אני יכול לשלוח אותך לשם, אתה יכול ללכת... לבוא אליך ולשלוח אותי לשם? מה עשינו בזה? אבל אתה יכול ללכת לעצים, מאיפה אתה יודע מה עשינו בזה? אם תהיה לך תשובה למה עשינו לזה, זה כבר פתר לך את הבעיה. אני לא הבנתי עדיין איך זה נותן לי יתרון לחיסרון. אותה בעיה, שלא הבנתי. אז מה עושים עם זה? בודקים, אתה תשב עם עצמך, תשאל איך אני יודע מה זה יתרון, מה נותן לי יתרון. מה זה איך אני יודע מה זה יתרון? לא, אני לא יודע איך אני יודע מה זה יתרון. אני יודע שכרגע אני רוצה את זה. איך אני יודע? שם את אלוהים. אני יודע איך? תתן לי את הטלפון, להתקשר, ישאל אותו. אין לי מושג איך, לא יודע איך. יש מציאות, זאת המציאות. למה? לא יודע. אתה יכול לבנות לי מכונת זמן שאני אבדוק? תבנה, אני אבדוק. מה זה אתה מגלגל עכשיו? אתה אומר לי, אני אומר לך, אני רוצה משהו, אתה אומר לי, לך תיקח מה הוא. אבל לא יודע איך לקחת מה הוא. איך אני יכול לדעת למה יש לי את הרצון הזה? תגיד לי מה לעשות. לבדוק מאיפה. מאיפה הוא בא במציאות? זה לא מספיק לך. אתה יודע שזה לא מספיק לך. למה? אז מה לעשות? מה לעשות? מאיפה זה בא למציאות? לא יודע. מה לעשות? איך להתקדם? לא יודע מאיפה זה בא למציאות. אתה, סליחה, אתה כל הזמן נשאר באותה שאלה. נכון, ברור. סליחה. ואתה לא זז, אתה לא עונה לו, אתה לא מחזיר לו. אני לא עונה לו, הוא לא ענה לי. לא, כשאתה בא עם מישהו לבקש ממנו עזרה, והוא יושב כאן והוא אומר לך, תבדוק, אני כל הזמן מרגישה, זאת אומרת, אני קולטת קצת מהצד הזה. אבל הוא לא אומר לי מה לבדוק. הוא אומר לך, תראי, תראי, מה אני רוצה... אני שמעתי רסיסים, אני שמעתי כל מיני ניסיונות להיכנס, וקירות שלך, כן. זה לא שמעת לו. אז הוא, אני אבדוק את זה. זה בקיסה. אני אבדוק את זה, אבל מה שאני הצלחתי לשמוע בחרשות שלי, זה שיש פה, התבצרות, יש פה התבצרות מבחינתך. אני רוצה להרגיש... אצלו יש התבצרות. ההתבצרות אצלו... כי הוא חובה את ההתבצרות, הוא חובה שלא מקבל אותו. מה זה, למה? אני צריך לקבל אותו. אני מדעי להתקשיב. אם אתה בא אליי ואומר, אני בוחר שאתה תעזור לי. מה אני רוצה? אתה אומר, אתה אומר, אתה אומר, אני לא אמרתי אני בוחר שאתה תעזור לי. אני באתי אליך, הוא אמרת. אמרתי, אני בוחר שתעזור לי? מה, אני סומך עליו? אתה אמרת. אני לא יודע כאילו יכול לעזור לי או לא. אני רוצה שאתה תמצא את זה. לא, נכון. איך אמרת? לא, נכון. סליחה, אז איך אמרת? הוא אמר שהוא יכול לעזור לי, ואני בודק האם הוא יכול לעזור לי. כמה אמרת, אני רוצה, אומר לך, תלך לבדוק, אתה לא, אני רוצה שאתה תעשה. אם אתה טוען שאתה יכול לעזור לי, אז תראה לי שאתה יכול להוביל אותי. אז עכשיו, תיתן לו. אני נותן לו, אבל הוא אומר לי, לך לבד. מה? הוא נותן לי, אבל אני נותן לו, אבל הוא אומר לי, לך לבד, שאני מצמיחה תבדוק. כי הוא אומר לך... כי מה אני רוצה, אני יודע מה אני רוצה. לזה קוראים בקבוק, אני רוצה בקבוק. הוא רוצה להעיר אותך, אתה כל הזמן נשאר... אל תעיר אותי, לא, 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 אני לא רוצה שיעיר אותי, לא שיעיר אותי, שיעיר ויוביל אותי עד הדלת. ככה? עד דלת, כן. אז יעיר אותי, לא, שלא יעיר אותי, שיוביל אותי עד הפתח, וגם שיוודא שייכנס. שיסגור במקומי את העסקה, שעשה את הגבייה, ושיוודא שגם השתמשתי בכסף הזה. אז אני לא אמרתי כל הסרט. עשית הכל קומפלט. לא, אי אפשר, בדרך הזאת עוד הגיע. אז אני אומרת לך עכשיו. עכשיו בדרך הזאת לא תגיע. אבל הוא אומר שהוא יכול לעשות את זה. לא, כי אתה, לא, עכשיו הצבת, אתה יושב איזשהו כמו, לא, אתה תיקח אותי ותכניס אותי, ותסגל, נכון, אפשר. לא, אפשר, ברור שאפשר. אי אפשר, חביבי. אפשר, אפשר. עובדה חיים בתורה, שעם ישראל תמיד נפל, אי אפשר להעלות מישהו כשהוא רוצה להעלות. עובדה, ראינו בתורה. לא היינו בתורה, לא היינו בתורה, אני שקושי. את אמרת, את אמרת. לא, אבל מסיפור, אתה כאילו מגיע ונופל, אתה לא מגיע. כי למה מגיע ונופל? למה מגיע ונופל? כי לא עליה משענת. או, מה זה משענת? מה זה משענת? זה בגרות, זה אחריות, זה רצון משל עצמך. לא משל עצמך, שום של עצמך. מה? אני רוצה להגיד משהו. אני יודע מה אני רוצה. אני רוצה את התחושה של הכוס מים שכאילו לא שתיתי שנה, בלי לא לשתות שנה. לא תינוק. זה מה ש... לא אכפת לי מהתינוק. התינוק לא מעניין אותי, תינוק לא יודע. תינוק לא יודע מה הוא מרגיש. יודע מה אני מרגיש. לא קשור לביזנס של תינוקות, לא אכפת לי מה מרגישים, הוא לא מעניין אותי. דבר עליי. אני אישית שותה כוס מים אחרי שלא שתיתי המון זמן. זה מאוד טוב. את זה בדיוק. אני רוצה מים מתוקים, לא כן הכל, בדיוק, את זה אני רוצה בלי אופציה לדעת מה זה צמא, ועדיין להרגיש אין סוף שמחה וסיפוק מה זה. זה ברור לי בדיוק מה אני רוצה. מה הוא אומר לי? אתה משקר.
אתה לא מבין לעצמך, אתה לא מבין לעצמך, אתה לא מספר לך במה, במי, איפה, מדוע, תן לי דברים פרטיים, שם, טלפון, כתובת. אני אומר לך, דברי לי מה, כן, כן, תן. תסביר. כל משפט שאתה אומר... אין אותם סיסמה כללית, איזה, לדוגמה. זה, אני רוצה... כן. יתרון בלי חיסרון. אז זה לא כל משפט, אבל המשפט הזה... חמש כתובות, חמישה מקורות. כן, כן. בבקשה, תתחיל. אם אתה רוצה... מה להתחיל? לבדוק מה זה אני, מה זה רוצה... מה לבדוק? איך לבדוק? איך לבדוק? מה לבדוק? מה לבדוק? לשאול מה זה אני. שאלתי, מה זה אני? תשובה, אני זה אני. לא, זה לא עוזר. לא עוזר. מה, to quit? אני זה גבר. מה זה גבר? לא, זה אני, זה אני. בוא נסגור את הנושא. מה זה, מה זה אני? זה שאלה הזאת. נו. אז מה עושים? אם אתה רוצה. ומה להמשיך? לשאול מה זה אני... תראה, למה אתה דומה? למה אתה דומה? אתה דומה בדימוי לפחות, באינטראקציה נוכחית. אני אומר לך שלקחתי ממישהו מספר טלפון, ויש לי איזה מספר ספרות, ואני לא בטוח כמה ספרות זה, לא יודע כמה ספרות זה, אני לא יודע מה הספרות זה. אתה אומר לי, טוב, תראה, איזה ספרות יש לך? את הספרה 1 ו-3. מזה עכשיו יש לך כתובות, דרך הספרה 1 ו-3, תאתר את המספר המלא. נכון. מי אמר שיש מספר מלא? שיש הרבה יותר קשה. לא, יש הרבה יותר קשה. אז אני עכשיו לא, אבל יש פה בעיה יותר קשה. שלגבי טלפונים, אתה באמת יכול לבדוק אם זה מספיק חשוב לך, תעבור את כל הטלפונים האפשריים. נכון, אבל יש פה בעיה יותר קשה. כי בשכל שלי אני מבין שזה לא אפשרי. אני עשיתי חישוב במתמטיקה, רגע, אני עשיתי חישוב, חשבתי, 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 הגעתי למסקנה שאני מחפש מספר טלפון שהוא לא קיים מאף אחד מהטלפונים, ובכל זאת אני רוצה למצוא אותו. אתה בטוח שאתה רוצה אותו? כן. כן? כן. שאני רוצה להרגיש רק טוב בלי להרגיש רע? מה, זה בקשה כל כך נראית לך לא הגיונית? מה פתאום הוא רוצה להרגיש טוב בלי רע? מה, זה לא הגיוני לך? כן, לא הגיוני. אתה רק, אתה לא רוצה להרגיש טוב בלי להרגיש רע? אתה רוצה להרגיש טוב בלי להרגיש רע? אני לא בטוח, אני לא יודע. אני רוצה. מה, אתה רוצה משהו? אני גם לא רוצה. כשאני רוצה מה שאני רוצה, אני... מה אתה רוצה? לדבר איתך כרגע. למה אתה רוצה את זה? רגע, סליחה, הרצון שאומר, אני רוצה להרגיש טוב בלי להרגיש רע, אתה לא מסוגל לי, זה טוב איתו. זה נראה לי כאילו... נראה לך, לא הגיוני, איך הוא רוצה להרגיש טוב בלי להרגיש רע, איזה אפשרי. אתה לא רוצה להרגיש טוב בלי להרגיש רע. אני לא יודע, זה... אם הייתה אופציה, היית רוצה? אם היית רוצה להרגיש רק טוב? אם הייתה אופציה להרגיש טוב בלי להרגיש רע, היית רוצה? היית לוקח, אני, יש טוב בלי רע, אתה רוצה, אתה לוקח אותה. אני לא מבין מה זה, זה משהו שאני לא יכול לרצות אותו. אתה בתיאוריה, אתה באמת לא רוצה להרגיש טוב בלי להרגיש רע? אני לא מבין מה זה, אתה לא מבין מה, אני לא, אתה אומר לי, אתה רוצה משהו שאני... אתה רוצה להרגיש טוב. עכשיו בשריפה אתה בורח? רוצה להרגיש. עכשיו בשריפה אתה בורח? למה אתה בורח? אני עושה לך רע? לא, אני לא יודע למה אני בורח. יכול להיות, אני גבל שיגון באותו רגע, אני אגנס לייף, אני אגבל לך, אני חנה, לא... כי זה עושה לך טוב. כן, אתה רוצה להרגיש טוב ולא רוצה להרגיש טוב. אני רוצה להרגיש טוב. כי זה עושה לך טוב ולא רע. לא, לא, יש לי...
יש לי רצון באותו רגע, לעשות ככה או כך. מה לא, לא, הרצון... לא, לא, זה גם רע, לא כי זה עושה לי טוב, זה גם עושה לי רע. אבל זה עושה לך גם טוב. גם טוב. ואתה מעדיף את איפה שיותר טוב. ככה זה נראה לך. יפה, יותר טוב, זאת אומרת אתה מעדיף, ואם יהיה אחד עוד יותר טוב, תיקח את העוד יותר טוב. כנראה שכן. זאת אומרת שאתה רוצה להגיש כמה שיותר טוב. נדמה שכן, אבל... וכמה שפחות רע. לא, אבל זה לא... אז אני רוצה 0% רע ורק טוב. לא, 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 ישר בורה, קודם כל אני לא בטוח שזה מה שמניע אותי. זה אותו דבר. זה נדמה, אני מתבונן לזה, אני רואה שאני מונע כגחות מהרצון שלי. אני לא בטוח שזה מה שמניע אותי. אז למה מניע אותך? אני לא יודע. אז איך זה עונה לשאלה שלי עכשיו? לא יודע. איך משיגים יתרון בלי חיסרון? אני לא יודע מה אתה רוצה בכלל, אני לא מבין מה אתה רוצה. אני לא מבין, אני רוצה להבין מה הוא רוצה. מה, אני רוצה? כן. מה אתה רוצה? אני גם לא מבין. זה מה אתה לא מבין מה אני רוצה? אני לא מבין, אתה אומר משהו שמבחינה שכלית, אני לא יכול להבין אותו. מבחינה שכלית, אבל בחוויה, אתה יכול להרגיש שאתה רוצה אותו. מבחינה שכלית, שים לב, יש אני לא מבין אותו, יש אני לא מסוגל להבין אותו, יש, מבחינה שכלית אני לא מבין אותו. לא, לא, בכל שכל אני מבין אותו, אני מכוונה איך אני מבין את משהו. רגשית, מה, אתה לא מסתכל שיהיה לך רק טוב יום אחד? אני לא מבין מה אני רוצה, אני לא מבין מה אני רוצה. מה, אתה מתכחש? לא מתכחש, אני לא מבין. אתה אומרים לך, נותנים רק טוב, בלי רע, אתה לא הולך לבדוק את האופציה. מה זה? שלט, מחר נותנים טוב בלי רע. אני לא מבין, אתה הולך לבדוק את האופציה. אני לא מבין. מה זה מעניינת אותך? איזה מערכת? לא, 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 אני לא רוצה לצאת מהמערכת. אני רוצה להישאר בה כדי לקבל את הטוב הזה, אבל בלי הרע שלה. אני רוצה להגיד על המקום הזה שאתה מדבר עליו, שיש שם את השלט, למקום הזה שרושים לך את השלט, הנה, שם השלט, אתה אומר בערך שאני לא, אין לי מה לחפש שם. זה פה נמצא. אבל אתה עדיין מחפש. אני כן, אני לא שקר בצלילה. אז אמרת שאתה לא רוצה רק טוב בלי רע. לא, אבל אני לא מבין מה אני רוצה, זה העניין. שאתה כאילו, אתה אומר לי, אני רוצה טוב בלי רע. מה זה? אני לא מבין למה אתה מדבר בכלל. אם היית הולך ברחוב ורואה שלט שכתוב איזה מילה בסינית, הייתי נכנס לחנות לבדוק מה זה? לא. אולי, למה לא? כשאתה הולך עכשיו ברחוב, כל חנות אתה נכנס לבדוק מה זה? לפעמים כן, לפעמים לא. כל מילה, למה לא? למה ברור כן ולא? לא יודע. אתה רמתי? סתם, בסינית, אתה אומר, אני חייב לבדוק מה כתוב שם בסינית? לפעמים כן. חייב לבדוק מה יש בסינית? לא יודע, לפעמים אם אני אצור אותו רגע, אחת עם אותה. אם אני אותו רגע, צס בי הרצון, אותו רגע הרצון לזה. כן, אבל למה צס בך הרצון? כמובן, אבל אם היה שלט פה, יש רק טוב בלי רע, 100% הצלחה, ואם לא, לא יודע. אני לא הייתי הולך לבדוק, אני אומר, עזוב. לא, יכול להיות שאני כאילו, תראה. אם אני באמת יאמין שיש שם טוב באמת הזה, אני באמת חושב שמישהו יכול לתת לי את הדבר הזה, סבבה. אבל אתה לא יודע את הדבר הזה בכלל. אבל אתה עדיין הולך לבדוק, אתה עדיין לא מסוגל לחשוב שאולי הוא ישנו. אני מסוגל, אוקיי, אתם. בגלל שאני לא בלב שאני מבין באמת מה אני רוצה, לכן אני אולי אבדוק את זה. אני מסכים איתך. אולי יש שם אפשרות. אבל תכלס אני לא מבין מה אתה אומר. תכלס אני לא מבין מה אתה אומר. טוב, בלי מה. מה זה הדבר הזה בכלל? טוב, לאיפה כל זה מוביל? עוד שנייה אחת, אולי אני משתלה לי משהו. יכולה מאוד להיות בין הטוב והרע, אז אני יכולה להיכנס, אתה פחד עושה לנו את הרגיל הזה, להיכנס דרך בתוך הטוב ולראות מה יש רע שם. זאת אומרת, להפריד את טוב והרע. איך זה עזר לי בסוף? ואז רגע, אני מנקה, מתארת את הרע, עושה אותו נקי, ואז הוא נעלם. כן. אז נגמר, נשאר לי רק... אבל התהליך הזה... אבל התהליך הזה גם למה? אבל אי אפשר להרגיש טוב, אי אפשר לחשוב על משהו שהוא טוב בלי לחשוב על איפה שלו שהוא רע, נכון? אי אפשר להרגיש שטוב במשהו בלי לחשוב... אז אני מתחילה להפריד. איך אפשר להרגיש משהו שהוא טוב בלי להרגיש את האיפה שלו? שואל אצלי, מה עושה... למה אני מרגישה... אני גם לזה לא טוב. למה אני מרגיש... מה קרה לי באותו רגע שתיתי את המים? מאוד פשוט. מאוד רציתי את זה. רציתי את זה. למה מאוד רציתי את זה? כי הרגשתי מאוד שחסר לי את זה. ולכן בדיוק אני רוצה לפתור את זה. מה היה הטוב בזה ומה היה רע בזה? שמאוד רציתי את זה, זה מה שהיה טוב. אבל למה מאוד רציתי את זה? ומה היה רע בזה? לא יודע, זה מה שהמציאות רצתה שאני ארצה. ולמה המציאות רצתה שאני ארצה? לא יודע, תסביר לי איך לבדוק. אני אתן לך קודם כל, קודם כל. אמרתי את התשובות. לא, אמרתי את התשובות. אמרתי את התשובות. אמרתי, לא, לא יודע. אתה לא יודע למה אתה רוצה דברים? תחזור לרמה. אני יודע, כשהמציאות, זה מה שהגורם לי לרצות. ולמה המציאות קורה?
אוקיי, אם אני לא יודע עד הסוף, אז זה נקרא לא יודע? לא יודע. אז לא יודע, אז לא יודע. אז בסדר, כי קודם אמרתי אני לא יודע, הוא אמר לי, מה אתה לא יודע, אתה לא יודע כלום? לא יודע, אני יודע, מבחינתך, אם אני לא יודע תשובה עד הסוף, אז זה נקרא לא יודע, אז אני לא יודע. למה אני רוצה את זה? לא יודע. בסדר, אבל אני בא לזה. נו, מה איך אתה פתר את הבעיה, אבל? לא משנה, בקום פה תגיד את האמת. האמת היא שאני גם יודע באופן יחסי. אז תגיד שאני יודע באופן יחסי. אז אני יודע באופן יחסי, למה היא רוצה? לא יודע באופן יחסי, באופן יחסי למה? באופן יחסי למה שאני לא יודע. אני לא יודע למה היא רוצה, אני יודע שמצוות גורמת לרצות אותה. אז זה מה אתה לא יודע? החוסר זה... כי זה אני לא יודע, כי זה אני לא יודע, כי זה אני כן יודע, זה שאלה הזאת. עשות את זה שאלה הזאת, אתה לא יודע, אתה לא יודע מה אתה יודע. לא נכון, אז אתה משקש. לא, איך אתה משווה, איך אתה משווה, איך אתה משווה? תחושה, איך יודעים מה יודעים? תחושה, איך התחושה הזאת היא נוצרת? לא יודע. אתה לא יודע. אבל זה עדיין לא אומר שאני לא יודע שזה שולחן ואני לא יודע משהו אחר. אתה באמת לא יודע איך יודעים ולא יודעים. זאת אומרת, אני יודע שיש פה שולחן ואני לא יודע מה המספרים של הלוטו. אתה באמת לא יודע להבדיל בין היודע והלא יודע. כן, הלאה. והתשובה של עמיתה, אני פתאום עלה לי מחשבה שמאוד יכול להיות שאתה עדיין נהנה מהחוסר. בגלל זה את לא מגיע ל... את צודקת, את צודקת, חשפת את האמת. אני נהנה מהחוסר ולכן אני מבקש לקבל את ההנאה הזאת, אבל בלי חוסר. אבל אתה לא מוכן לוותר עליך. אני מוכן לוותר עליך. אתה מפחד. תסבירי לי איך לוותר. כי אתה מפחד, אתה לא יכול לוותר עליו, כי יש בו יתרון, כי יש בו יתרון. עובדה שלא, עובדה שכשלא נתת פתרון, זה בגלל שפחדת. זה לא כשלא נתת פתרון. פחדתי לאבד את היתרון. לא, לעמוד בפני עצמך ולהגיד, רגע אחד, אם אני רוצה באמת להגיע להרגשת, אז אני חייב, חייב, חייב לעזוב את החוסר הזה. למה? אני לא רוצה את החוסר, מה פתאום? אני לא רוצה את החוסר, מי את רוצה להגיד לי שאני רוצה את החוסר? אבל יש לך בתוכך איזושהי אמונה, כי אני אגיד לך למה שאני אשאל לך, אין לנו זמן כבר, אתה יודע, אני אשאל לך הרבה שאלות, יש לך ברור, צריך למות על עצמי שנה, איך אפשר להסכים אותה? הנקודה מסוימת שאתה נאחז בה, שהחוסר שלי מביא אותי להשיג דברים. נכון, ולכן, אני רוצה את היתרון. לא, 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 את לא הבנת אותי, זה את, סליחה, אל תדברי, אני לא את. לא, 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 אני מסכים איתך. אני מסכימה איתך שזה אני. אני רוצה להתאר. לא, לא, את לא הבנת משהו. את לא הבנת משהו. לא, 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 אנחנו לא באותו מקום. אני פה עד שם. לא, אבל פה זה מהפסקת שלך. לא, שום אותו מקום, אנחנו לא באותו מקום. אני מבחינתי הבנתי שבחסרונות יש יתרונות. כן. ולכן זה בדיוק מה שאני רוצה. אני רוצה את היתרונות שלהם, בלי החסרונות שלהם. אוקיי, אתה לא זוכר. האם אתה לא מפחד? אתה לא מפחד? אז תעזוב. איך לעזוב? איך לעזוב? אוקיי. אני מוכן עכשיו לעזוב. איך אתה עוזב דבר שאתה אוהב? לא יודע, אתה מסוגל. כן, על ידי שאני חושב על היתרון של הדבר שהפוך שלו, על ידי שאני רואה את החסרונות שלו וחושב על היתרון של ההפך. אבל אני רוצה להגיע למצב שאני רואה רק יתרונות בלי שום חסרונות. אתה צריך אתמול ללמוד להתבונן וללמוד לעזור גם את המשפט הזה. איך לעזור אותו? יש כמה דרכים. אחת מהם זה לראות גם את היתרון. אחת הדרכים, לראות יתרון בזה שזה מסכום. אני רואה את הדרך. הבעיה היא שאני רואה גם יתרון. אני רוצה לראות רק יתרון. נכון, יש יתרון ויש גם חסרונות. אני לא, אני רוצה רק יתרון. אני רוצה לראות רק יתרון, אל בבל לי במוח. רק יתרון אני רוצה לראות, מה עושים? גם פעם קוראים אותי לך? תברר מה זה יתרון. לא, תיכנס לחיסרון. אבל כמה פעמים עניתי לך? יתרון הוא כשאני רוצה משהו. תיכנס לחיסרון? חיסרון הוא כשאני לא רוצה יתרון. למה לא עניתי? איך אמרת לך? שאלה של עצמך לא עניתי. לא, לא, לעצמי עניתי. לא. תיכנס לחיסרון? רגע, חכה, אני איתו, כן, נו. אמרת שאני שאלתי מה זה יתרון, או שאתה שאלת מה זה יתרון. אה? או שאתה שאלת מה זה יתרון. אתה שאלתי מה זה יתרון. יתרון כשאני רוצה, חיסרון כשאני לא רוצה. אבל מה הקשר בין רוצה לבין יתרון? תשובה, בשפה שלי, כשאני אומר יתרון, אני מתכוון רוצה, כשאני אומר חיסרון, אני מתכוון לא רוצה, זה אותו מילה. אז את זה אתה תבחן. בחנתי את זה עכשיו. אז תבחן שוב. אז בחנתי את זה שוב, ואותו הגיע לתשובה. מה זה רוצה? בחנתי, בדקתי, עוד פעם, רוצה זה יתרון, חיסרון, לא רוצה. אם אני רוצה זה היתרון, אם אני לא רוצה זה חיסרון. אוקיי,
מה שאני רוצה, יש לי, מה שאני לא רוצה, חסר לי. זה מאוד פשוט. אם אני לא רוצה את הצבע של השולחן, הצבע של השולחן נחשב בעיניי כחיסרון. לא רוצה אותו. אם אני רוצה אותו, אז הוא יתרון, אני רוצה אותו. עושה פה לתורה כולה. איך אני מגיע למצב שאני נהנה? אני מבין שאני אשאר לבוא. אז בסוף נשארתי עם הבעיה. אתה נשאר עם הבעיה. אתה יכול להחליט שאני אהיה בלי בעיה? מבחינת אתה כבר בלי בעיה. למה בלי בעיה? ברור. אני תנסה עוד. אתה יכול להבין שאני בבעיה ולהוציא אותי ממנה? רגע, אולי אתה לא מצליח לעזור לי כי אתה חושב שאני בלי בעיה? גם זה יכול להיות, אתה יודע? ברור, זה גם וגם, מה אתה חושב? כל עוד שאתה מצליח להפך, זה הרי... לא, אין להפך, אז לא את המהפכים שלך. אני מבחינתי, הסיבה שאתה לא יכול לעזור לי, חשפנו אותך. הסיבה שאתה לא יכול לעזור לי... אני אין לי בעיה, אני בכל מקרה נשאר עם הבעיה שאני אפתור אותה לבד אחר כך. גם מעניין. יש לי ספר ספציפי, אני אשר לקרוא שם, אני נראה לי אקבל שורות. לא יעזור לך הספר. אתה אל תדאג. אני לא יודע, אתה יש לך שם. יעזור, כי אותו עוד לא בדקתי, זה ההבדל. אותך בדקתי, לא סיפק אותי. עכשיו תסתכל. מה אתה אומר? אתה אומר שאין בכלל בעיה מבחינתך. אתה אומר שאני בכלל לא... אני שאלתי את השאלה, אתה יכול להוציא... מצד אחד. אתה יכול להוציא... מהצד שלי, אתה יכול להוציא... לא מהצד שלך, מהצד שלי, מבחינתי אתה גם בבעיה וגם לא בבעיה. מהצד שאני בבעיה, אתה יכול להוציא אותי מהבעיה? כן. אז תוציא אותי. זה מה שאני עושה. לא הבנתי, אבל לא הלכת לי. אתה לא הולך לרדת שלי לבסוף. אני לא הבנתי מה לעשות. חוץ מן תבדוק מה זה אני, מה זה רוצה. לא הבנת, אז תנסה להבין שוב. אני אומר שאתה בדרך שלי. תגרום לי להבין שוב. תגרום לי. חוץ מן להגיד לי, תשאל אותך, אוקיי. מה זה קיר? מה זה קיר? מה זה קיר? אוקיי, מאחור. נכון, אלף פעם, מיליון פעם, כמה פעמים שאתה רוצה. אתה מנסה לדפוק לי את המוח, הבנתי. אתה אומר לי, קח מילה, תשאל מה זה, כל פעם תעזור, מה זה אני, מה זה אני, מה זה אני, עד שזה יפ תגסוס, תמות, ואז לא יהיה מישהו ישאל. יכול להיות. בסדר, אתה אומר, יכול לבוא משהו אחר. אני לא רוצה. למה שיקרה משהו אחר? אתה רוצה. לך יש בעיה, אתה רוצה איתם לא, אבל למה ש... לא למה אני רוצה, ברור שאני רוצה שיקרה משהו אחר, אבל למה שיקרה משהו אחר? אז אני יכול גם סתם לפצח גרעינים וגם לחכות שיקרה משהו. יכול להיות, נכון. יכול להיות שפחוש תראה בזה מה שיהיה, בזה... הכל יכול להיות. בסדר, הבנתי. חזרנו לסיפור הג'וק המפורסם. עכשיו הבנו את כל המהלך. אני הבנתי את המהלך. ולכן אתה עדיין בבעלה. בסדר גמור. טוב, הבנו? לא, מה זה סיפור הג'וק? סיפור הג'וק זה אותה אחת שהגיעה להערה מזה שהיא ראתה ג'וק. אוקיי. בסדר, לא, אז הבנו, בסדר. לזה קוראים הערה של ג'וק. אוקיי, מה אתה מציע? אני מציע שקודם כל... הערה של עכבר. קודם כל, תנשמי עמוק. דבר שני, תעשי פגישה מסודרת. איתי. זה הכל. זה. אני הולך לראות את ההרצאה הזאת ולבוא אליו באופן אישי. אני אמרו, תגיד לי לאחרים על העזור לך. אז אני מכיר אותך. אני רק יכול להגיד שאחד העניינים זה גם להראות למישהו מה הוא לא מבין, איך הוא לא הבין, מה לעשות, אין דבר. בכל מקרה, אצלי זה עובד אחרת, זה הכול. בסדר? איך זה עובד? מה זאת אומרת? עובד אחרת. תנסי. תבואי, תגידי אליה, אני רוצה ככה וככה, נבדוק מה את רוצה, נראה, ונביא לך מה שאת רוצה. כן, אני אביא לך, אני בכבודי ובעצמי, אני ולא שני, אני ולא אחר. אני ולא שרף, אני ולא שרף, אני ולא שליח, אני ולא מלאך. אני עדיין מחפשת דרך להוציא את אותו הדבר שלי הזה, ולא מוכן... אני הייתי חושבת גם כדי להסתכל על, על הצד, להכניס אותך דרך, דרך הסבל, עד הסוף. תראי, כל מה שאת מעצת לי לעשות, כל מה שאת מעצת לי לעשות, כל מה שאת מעצת לי לעשות, תנסי לבדוק אם זה יצליח מהחלל. לא, אני לא הייתי הולכת ככה. ואת היית עושה. כי אני לא הייתי נשארת בעוד השאלה, ואומרת... היא פשוט נכנעת. מנסה להבין... אבל לא הבנתי מה לעשות. מה לעשות פרקטי? טוב, תשאל עוד פעם, מה זה אני? אני, מה זה אני? לא, מה זה אני? תשאל אותו, למה אתה תתכוון?
מה זה אני, תראה, ותראה לי מה, כשאתה אומר אני, מה אתה מתכוון אני? מה זה מה אני מתכוון? מה זה אני? נכון, יש לך שכל? תראי לי, אני אסביר לך למה אני מתכוון אני, אם תסביר לי למה את מתכוון.